עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות יש מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה, בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה המותנים בבקרת הבנק לפתיחת החשבון. האחיות ליטלזון עם רויטל ליטלזון יעקובס ואורליל ליטלזון. היי. היום באתי כאילו עצובה. אוי. במוד או מוד? מוד. כאילו אני רוצה כאילו שפה להוריד. למה? אנשים בטח רגילים כאילו לפתוח אותנו ו... לא. לא התוכנית הזאת, חבר'ה. אין פה תוכנית עצובה. מה, למה? שור. יותר מזה, אני כאילו גם באה במין רצון כזה לא לנהל את התוכנית הזאת. אני חיה בזה שאני המנהלת של ה... אולי מהמקום הלא שוויוני שיש בינינו, כי אני לעולם אהיה ההארכות הגדולה. נכון, תרצי בכך, או לא תרצי. לא רוצה. אז היום אני באה ואני אומרת לך, אורלי, תנהגי במקומי, אורלי, אני רוצה, אני לא טוב לי. אוקיי. אני לא בטוב. אוקיי. השתכרתי מעיין פטישים, אני צריכה שיעזרו לי פה. כי בימים אלו אנחנו מציינים, לא חוגגים, מציינות שנה לקורונה. עכשיו, שזאת גם שאלה, ממתי את כאילו... שנה לקורונה מבחינתך. נראה לי מהסגר הראשון, לא? סגר, כי כאילו כבר לפני היה כזה, מורידים מתקהלויות, כאילו היה לזה כמה תקדימים. אני חושבת שזה מהסגר. מתי היה הסגר הראשון? לא יודעת את הדרכים. אני מבחינתי, זה היה סט פורים. מוצאי שושן פורים. אה, נכון, נכון, נכון. אני הייתי בדרך... להופעה <gasps> בהיכל <באחד gasps> התרבות פתח תקווה, רק נכנסתי לאוטו, כבר בהיכל התרבות, האיש הגברה <gasps> שלי והקופות. וזה לא היה ב-14 לשלישי, זה היה 12, אם אני לא טועה ממש מרגיש לי שזה היה 12 או 11. וראש הממשלה עולה לשידור, ופשבר מהמשרד כרטיסים איתי מתקשר, הוא אומר לי, רבי, אל תצאי עדיין. יואו, מה זאת אומרת? גם ככה זה היה ימים נוראים. כל יום אנשים היו מבטלים כרטיסים, אנשים היו מפחדים, אנשים... לא ידעתי, כאילו הייתי בבוקר, בטוחה שיש לי הופעה סולד אאוט, בערב כבר אני לא יודעת בכלל אם אני מתחילה לחסות את ההופעה. אז גם קצת היה איזה משאלת לב של, טוב, תנהלו את זה שנייה, כי כאילו אי אפשר כבר ככה עם המתח הזה. אני באוטו. כי הרגלי לבושה בפיג'מה של הלישון בדרך להופעה, ובנימין נתנאי אומר, אין התכנסות יותר מ-100 איש. Mm. ואז, אני אומרת לאיתי, מה אני אמורה לעשות? כאילו, לנסוע, לא לנסוע, מה תעשו? תתחילו להגיד שם לאנשים, איתי אומר, זה לא הבעיה שלך? אנחנו, כן, מתחילים להתקשר לכל האנשים להגיד להם לא לבוא, לא לבוא, לא לבוא, לא לבוא. הוא אומר, הערב, אחרת מהערב, בשמונה בערב. ומה עשית? חוזרת הביתה, נו. No. ואני חושבת שיש לי את כף חרדה, כאילו אני מתחילה עם, עם ה... ה... שואו, שואו, שואו. ואני ככה, מא... ומאז ועד היום, שנה, ש... יש לי בטון מעל הלב. אוי. של מועקה שלא נגמרת. או... ולא הופעתי. באמצע היה איזה פלירטוטי הופעות, היה פעמיים... שכאילו אמרו, לא, אחרי פסח כזה פתחו לי קצת, או אחרי יום העצמאות נראה לי פתחו לי קצת, אז היו לי שם איזה שתיים, שלוש הופעות, שגם אליהם איך הייתי בסטרס, שכחתי את כל הטקסט וכל זה וזה, וזה וזה וזה, ואז לפני החגים, לפני ראש שנה, עוד פעם כזה פתחו, ואז אפילו לא הספקנו להופיע. כבר התחלנו למכור כרטיסים וסגרו. ובדיוק עכשיו היה כזה דיבור, חוזרות ההופעות, חוזרות ההופעות, וכאילו... מדובר במפלצת, בואי, כן? מפלצת העושר של ההופעות ושל הזה ושל הזה, וכאילו אני הרדמתי אותה בחצי שנה האחרונה, ואני פשוט מפחדת להעיר אותה, כי אני פשוט מפחדת שאם היא תריח שוב את ה... מאחורי הקלעים הלרוב מעופשים של המקומות שאנחנו רגילים להופיע בהם, זה... אני לא יכולה, ח... לא יכולה לעשות לה את זה עוד פעם. כי מה, כי מה, זה... זה... כי אני, כי כאילו עוד פעם יסגרו, את מבינה. ואז... כי כבר מתחילים לדבר איתם על סגר רביעי. אבל אם עוד פעם יסגרו, אז מה זה יעשה לך? זה לא בא לי לעבוד, אני לא אעבור את זה עוד פעם. כי, כי, כי מה, כי זה, כאילו זה, את, את מתרגשת ובמתח והכול, ואז פתאום אומרים לך טוב, אז לא, ואז, ואז יש... מ... יש אותי, שמאוד מתרגשת. כן. יש אותי מול הלקוחות. הרי בסוף איתי כל הסיפור הוא מאוד אישי, כן? כן. כזה, אם אני מפרסמת אצלי, והם כל מ אבל עזבי, okay. בואי אני, נחזור אני לנקודת ההתחלה, אני זוכרת, ו, ו, ואז לקחנו חברים טובים ויצאנו אותם למסעדה, ואני לא נושמת ממה להם, אני לא יכולה. אני לא יכולה, אני לא נושמת, אני לא נושמת, מה יהיה? מה יהיה? <coughs> מה יהיה? והייתי בלחץ. <coughs> הייתי בלחץ על הכסף. <coughs> לא, הייתי, לא הייתי בלחץ על העובדים שלי, דאגתי לאלי, כן? פעם אחת בחיים זה קרה באותו ערך. <coughs> <אוהב>. וואו, <ומה? coughs> <coughs> מה יהיה עם אלי? מה יהיה עם, הג... עם העובדים שלי? <coughs> ו... ו... Và... מי ידע אז שזה the list of my problems? כי... כאילו, מאז, בכל פרמטר הכל הלך והידרדר. איזה כיף היה בשנה הזאת. אנחנו מדברים על הקורונה, כן? לא על שנת הבת מצווה שלך. לי הייתה בשלח. השנה הטובה ביותר בחיי, ואסביר. א', אני המשכתי לעבוד. כי אני עובדת חיונית. כיף לך. ואז יצאתי מהבית, ולא היה אף אחד בחוץ, שזה the dream. בני אדם, לא בא... בזוויות העין שלי. ולא רק שזה לא היה, גם לא היה אוטובוסים, שהלא... אני שונאת אוטובוסים. אבל... <laughs> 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 ואז... <laughs> אבל את חביבה את התחבץ. זה נכון. או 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 ואתה... נכון, נהגים, יש לנו שיח מאוד מעניין, אבל זה, זה שנאה, כי כאילו המון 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 אנשים במר... במקום אחד. ואז הייתי... היו מתקשרים להזמין לימונית כי כאילו אסור וזה וקורונה ועניינים. ואני והנהג היינו נוסעים מתל אביב לפתח תקווה תוך שש דקות, וואו. כי לא היה אף אחד בחוץ. וגם כולם שמרו על מרחק, ולא דיברו אחד עם השני, ושתפו ידיים כל הזמן. ואיפה כולם, לאן כולם פנו שנגמרו בסופרים, הכזה דיספנסרים של הניקיון ידיים? אליי, כי יש בגלל שאני always been prepared, כי כולם מפורקים בחיידקים. <laughs> וזה היה מהמם, ולראות כאילו בחוץ, פשוט אפוקליפסיה, המציאות הייתה מושלמת בעיניי, ולא, וכולם היו מסוגרים כזה בבית. ואני אגיד לך גם מה עוד היה לי כיף. ששאלו אנשים, כאילו, היי, hey, מה אני מה זה? וכולם אמרו כזה חרא, איזה חרא, ואיזה דיכאון וזה, שזה... המצב הרגיל שלי, שאני עד לפני שנה רק הייתי צריכה לשקר ולהגיד, אין, אסתר, הכל טוב, מה קורה וזה. אבל עכשיו זה נורא לגיטימי שאני עונה לאנשים חרא, כי ככה אני מרגישה מת, מתמיד. ואז אני גם לא צריכה להסתיר את זה, וכולם פשוט בדאון, כמוני כרגיל. ושיא השיאים, פיקה פיקים, <laughs> כמו שאת uh, אוהבת להגיד, שזה היה הפסח. השמח ביותר שהיה לי בחיי מאז שעשיתי פסח אצל מיכל במילאנו, כי? כי הייתי לבד בבית. ואף אחד לא ציפה שאני אסע לשום מקום, ואף אחד לא היה בלחץ, וכן משפחה, ולא משפחה, וכן ניסע לבית מלון, ולא ניסע לבית מלון, וכן אני אגיע אלייך, ולא אני אגיע אליך, ואבא ואימא ודודים ודודות, הייתי לבד בבית, הזמנתי הר של ג'אנק, ועשיתי בינג', עשיתי מרתון. של ג'ון ויק. של ההגדה של פסח. אה, אוקיי, לא. לא יודעת מה זה ההגדה של פסח. ראיתי ג'ון ויק, את שלושת הסרטים, והייתי בפיג'מה איזה שבוע, ככה, בסכל'ה של עצמי, והיה כיף. היה לי כיף. תראי, זה עולה לי בבריאות להמשיך לדבר עלייך, אבל שנייה רגע. אוקיי. אני מהצד, כאילו, כי כאחותך הגדולה והבוגע והאחראית, כאילו... ברשימת האנשים שאני אמורה לרחם עליהם יותר מהם מעצמי, את היית. למה? כי כאילו ריחמתי עלייך שאת לבד, בחג, ואיך ו... <חש> תכירי עכשיו בחורים, <חש> ו... כאילו אני התעסקתי, כאילו כל הזמן, מה... למרות ששוב, תכף אני גם אגיד כמה זה היה לי קשה עם הילדים, וטו מאץ', שעצמי, אבל זה עדיף מלהיות לבד, כי הייתה תחושה בשנה הזאת, טוב, אולי שוב, אצלך זה היה שונה, כי היה עבדת. שאין יום ואין לילה, זה היה כמו הסרט הזה, לקום אתמול בבוקר, אתה קם. כל כך שמחתי להיות לבד בשנה הזאת, כי רק קראתי מסביבי כמה אנשים רבים אחד עם השני, וכמה ילדים מטפסים על הקירות, וכמה כאילו זה נפרד מההיא והוא נפרד מההוא, וגירושים ועניינים, כי כאילו, כי, כי סגרו את כולם כזה ביחד, להיות אחד עם השני, ואנשים גם לא רגילים להיות כל כך הרבה זמן לבד במקום אחד, בניגוד אליי. שבערך פעם בחודש, נגיד, יש לי מין, את, את, שאני נכנסת למצב אבטאר, ואז אני כאילו שבוע גם לא זזה פיזית, אז היה לי מאוד מאוד קל. וכל, לא היה כאילו איזה יום, אחרי שהייתי לא יודעת, מדברת איתך, מדברת עם לייב, מדברת עם מיטב, מדברת עם זה, ואני כאילו אומרת לעצמי, איזה מזל שאין לך ילדים. איזה מזל שאת לא בזוגיות. איזה מזל שאת לא צריכה לתת דין וחשבון לאף אחד, ואת עושה מה שבא לך בקורונה הזאת. ואיך מכירים בנים? את לא הזמנת מוולט בתקופה הזאת, מלא חתיכים. מה, השליחים? מלא... כן, חתיכים בתל אביב. זה מאוד מחפצן את השליחים. אני לא, אני מתנצלת, אבל אה, זה, זה, עובדים עם מה שיש. אוקיי, okay. זה... מה זה זאת אומרת? <laughs> איך מתחילים שליח? אוקיי, okay, אז מתחילים שליח, קודם כל, כל, יש, את יכולה לבחור כאילו אופציה, אם את רוצה שהוא יניח לך איזה מחוץ לדלת, או שכאילו שאת תקבלי את פניו. נו, אז מתאים לך ו... לכתוב, אני בבידוד, אז זהו, אז זה... בהתחלה, באמת מלמדה. שזה כאילו היה הדבר הכי הכי טוב, שכאילו גם על... התקשורת הזאת מול שליחים, או כאילו ללכת לסופר, פחות בשבילי. כמה שפחות לתקשר עם, עם אדם אחר. אבל אז כאילו, לפעמים, אז השליח היה, כאילו, לא קרה שביקשתי, אז הם דופקים בדלת, ואז אני פותחת, ואז אני מסתכלת. אז, ואז מתחילים, או שבא לי אליו או שלא, ואז כאילו יש שיח כזה. היו חתיכים, היו חתיכים, בעיקר אם הוא הוריד כאילו את הקסדה של ה... כאילו הוא הוריד את הקסדה, ואז כאילו... ורק אז את מחליטה אם את תוקפת? יש משפטים קבועים? לא. אה, תלוי מה הזמנתי. אה. ואת השופסטיקס גם בשבילך? כזה? טוב, הנה, הנה, יפה. לא התחלתי. כזה מין, או שנגיד היה איזה יום אחד שזה היה מין כזה, לא יודעת, נראה לי זה היה, היה נורא קר ורוחות וכזה וכזה וכזה, ואז הוא כזה בא כולו כזה נוטף זה, ואמרתי לו, אתה יכול, יש לי פה מפזר חום, אם אתה רוצה רגע כמה דקות להתרענן. הוא לא הסכים. תגידי, משוגעת. אולי כי הייתי עם בפיג'ארמה. תגידי, ככה אני גידלתי אותך להכניס זרים אלייך, אביידה. חמודני. ושפם, וגבות. כי אין כוס אולי הזכרת לו את סבו. יואו, איזה כיף היה. הבולגרי. לא, להוריד שיער. את לא יודעת מה הלך לי ברגליים. אני חושבת... שלא לומר... זה ג'יי. לא, איי, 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 איי! עשית, הייתי צריכה ללכת לגניקולוג, ואז אמרתי לו, איבדנו את כל שאר המאזינים עשיתי כזה רסטות. עולי, די. אבל גם אף אחד לא ציפה שתראה ב... את יודעת מה היה כיף לי לראות? כל מיני בנות, כאילו, מהעבודה, שפתאום גדל להם שיער לבן. ולא ידעתי. זה היה נורא ואה. ולא ידעתי. ואמרתי, אוי גאז. זקנה. איזה כיף בעיה. אני אגיד לך מה לא היה לך כיף, לתמוך טכנולוגית בהורים שלנו. לא נשכח את היום השחור בו אבא התקין מצלמה במחשב. זה יום שהתחיל ולא הסתיים. את רוצה שאני אספר לך משהו יותר נורא? אם זה לא קשור לסערות באיברי גוף, אז כן. התחיל... כל השנה הזאת הייתה גם, היה את הזום. זום. ו... לא, אני לא רוצה לספר את הסיפור הזה בעצם, אני לא רוצה. בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בנק תוך כשבע דקות ישירות מהנייד, באמצעות טכנולוגיית זיהוי פנים מתקדמת, מבלי לבוא לסניף ובלי לבזבז זמן. בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה, מותנה מבקרת הבנק לפתיחת החשבון. אני חושבת שדבר טוב שקרה, שניהלנו זום אזכרות. כן, נכון. כאילו בדרך כלל הם מאוד מצופה שאנחנו, כל הנכדים, נגיע נכון. להזכרה של סבא וסבתא וכל זה, עם בעלים וזה. סטארט-אפ חדש, אבא ממקם זום מול המצבה, דוד נכון, שלי מקריא נכון. תהילים, ואנחנו פותחים זה ומכבדים את זכרם. ובלי להתלבש ולהגיע למקומות כמו להגיע שצריך. להגיע בשבע וחצי בבוקר, נכון. בפקקים לבית העלמין. אז אל תגידי, זה היה נורא לא כיף, זה חסך לך הרבה נסיעות. בכלל זה חסך לי... רגע, את רוצה שאנחנו נדבר על היתרונות? לא יודעת, את נורא בדיכאון, את התחלת את התוכנית היום, ב... נכון. מתי המוות מגיע. אבל היה עוד הסך הכל... שלא תחשבי כל... שלא חשבתי על המוות השנה. מה חשבת? אני לא התאבדתי רק בגלל הילדים. שורלי. מה אני אעשה? אוי. אם זה ככה מעכשיו, אז די. אז אני את הפורמט. אין עוד פורמט שאפשר? אני. אני, בעשר אצבעות, אני הגעתי לאולימפוס השנה הזאת לפני. 2019 הייתה שנה טובה בחיי. אין, אני שיחקתי אותה. הייתי בת 40, היה לי בית מהמם, בעל מהמם, חמישה ילדים. הופעתי, השארתי אבק, לא רק לסטנדאפיסטיות של המדינה. עזבי, זה בכלל לא העסיק אותי למי השארתי אבק. כבשתי. לא האמנתי, עלינו מצוותא ליהלום. לפאקינג דיאטרון הצפון אלף איש. היה לי סיבובי הופעות בחו"ל, כשאנשים לא מזהיותים ברחוב, כן? כל מה שרציתי היה לי. המצאתי פלטפורמה. אנשים מפרסמים באו לפרסם אצלי באוטו. היה לי כסף. הייתי מאושרת, עזבי שנייה, הכל. הייתי במאה אחוז אני. קצת איסורי מצפון, עם הילדים וזה, פתיר. <אז> ואז בא החרא הזה. <laughs> זה... כאילו מה? כאילו מה? כאילו מה? כאילו זה לא, ואורלי, זה לא נגמר, כן, אחרא הזה. עכשיו, אני בסרטים שלי, שכחו אותי. עכשיו, אם את באה ואומרת לי, רבי, עכשיו תקשיבי. זהו, אין. את אימא. זהו, תהיי אימא. שחררי ילדים, תגדלי אותם, חנכי אותם, הם התחתנו, אותי סבתא. אורלי, לא רוצה. לא מספיק לי. לא, לא, וגם אני זוכרת שהייתי אומרת זה לנדב שנים. אתה יודע לך, כאילו, רק זה, זה מדהים, ברוך השם, אנשים חומים פעלים את זה, זה בשבילי, בשבילי לא מספיק. וגם מתמכרים, מה אני אעשה? הם מתמכרים למחיאות כפיים, הגוף מתמכר לאדרנלין המפגר הזה של כל יום. את חושבת שאני חולמת על הופעות? כאילו, פעם אמרתי את זה לנדב, אז הוא אומר לי, כן, כמו שאנשים כאילו חולמים על אנשים שמתו בחיים שלהם, אמרתי לו, בול, אני חולמת על את לא מבינה, את לא מבינה את הרגע הזה. גם בגלל שב� הרוב שהקהל שלי זה נשים, אתה רואה, מאחורי הקלעים. והן כמו תרנגולות, כאילו. צשצש, הן לא מסותמות, הן לא כאילו מתיישבים. נגיד אבא ואימא באים, כמו שהיינו באופעה של ירדנה ארזי והגיבטרון. יש יש את הרגע של ההס, מחלקים סוכריות לימון אחת לשנייה, נכון. אין, הן לא מפסיקות זה, ואז, במקרה הטוב, אלי שם את מה את את הנאמבר הנכון שפותח המופע ולא סוגר אותו. ואת את לא מבינה, אני לא עולה לבמה, אני רוקדת בבמה, אני שורקת בבמה, אני עפה שם, וכל הכוכבים מסתדרים, ואני עלמא, אני, אני בניתוק מהדבר הזה, צוחקות, אני כאילו מרגישה את העדף, שהצחוק שלהם בא לי לתוך ה... עכשיו, רוני, תגידי לי, מה, כאילו? מה, מה, זהו? זה, זהו? הם מוצר? עושה עוד סרטון. עכשיו, הן כותבות לי נשים, אה, את מחזקת אותי, את לא מבינה, מנרמלת לי את הקורונה. מה אין לי את התחת? לא נכנס נכנסה, לא מעניין אותי כלום. היה לי תוכניות, רציתי עם הכסף הזה לעשות דברים גדולים, לנשים, לנערות. את יודעת, דקה, דקה, דקה לפני הקורונה, ניסינו לתמוך באיזה סטנדאפיסטית מת, מתחילה. דקה לפני, ואז אני ואני אומרת לנדב, תקשיב, אולי זה מה שאני צריכה לעשות. אני הרי עברתי את הדרך לבד, כן? בלי סוכן. עברתי את מסלול הביזיונות וההשפלות של להופיע בכל חור, להתקשר, אה, שלום, היכל התרבות את מודיעין, אתם לא מכירים אותי, אבל אני זה זה זה. אני יודעת הכל, אני יודעת... את... אני אעשה בשביל... אני אעזור להם, כבר היה לי זה... מה כאילו? עכשיו, עזבי שגם... נפשית, כאילו, הבן אדם המאוד שצריך להיות בשליטה, נכנס פה לשנה שאתה לא שולט בכלום. האזרח הקטן, אני, לא קיבלתי מענק אחד מהמדינה, למה? כי המוח שלי ישר אמר, טוב, אין פה כסף, קדימה, מביאים כסף ממקום אחר, וכך היה, בטירוף, כאילו. עובד, ממציאה, האתר, הכל קורה, זה. ואז אנשים שאומרים, חבל. שלא היית צריכה לעשות ככה וככה, היית גם מקבלת מענקים וזה, אבל אנחנו לא חונכנו ככה, אנחנו לא יודעות לתחמן את המערכת, וכל זה, אני לא מקבלת מענקים, היה מיסים, והססים היה כאילו הסגר, וזה, אז עזבי שנייה את זה שסבבה, חיבינו את רויטל, הרויטל, חיבינו, זהו, אין אותה, את ה-X שלו. עכשיו באה רויטל לאימא, שאני שנים חופרת, שאני אימא טובה, מארבע. אני עשיתי חמישה ילדים מנקודת הנחה שהם נכנסים למסגרות וחוזרים אחרי צהריים. ככה אני אוכל להיות איתם, להאכיל אותם וזה. 24-7 של סתומה, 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 סתומה. סתומה. את להתבייש מול העובדים שלי, מאיך שהילדים שלי מדברים אחד לשני. עכשיו, הם גם חמודים ומהממים, כן, בואי. וזה, את רוצה שנגיע לסוף, דברים טובים שקרו מהקורונה? שרופה לילדים האלה, שרופה. זאת שחשבתי שתעשה לי הכי בעיות, יצאה הכי מלכה. כל שנץ שלי עם זוהר היה כאילו, באמת כאילו, הרגשתי שזוהר זה, כאילו, כאילו אלוהים הביא לי אותה, הרי היא הילדה היחידה שנכנסה, נכנסתי להריון טבעי בלי טיפולים, כאילו היה לי בראש שאלוהים נתן לי אותה, שהיא תחזיק אותי בקורונה, כי היא באמת פח, מתוקה ומצחיקה ויפה וגור. יש לי גור, כן? יש לי חיית מחמד שהיא הילדה. כל דבר שאני אומרת לה, כן. ושם היה מהלך, כי כאילו בהתחלה זה הביא אותי להיות עם כולם, ועכשיו אני, בטוב. בתחילה נדב, הגיע, ביום הרגישו של הקורונה, חי בסרט הזה, כותב לי עם טוש על החלון, לוז. תגיד, אתה חדש? פגשת את הילדים, שאתה נותן לי פה לוז, האם אתה מבין שברגעים אלו אף ב-200 קמ"ש, כף כף לכיוון... כאילו, אבל, אבל כאילו השתלטתי על זה, לאט, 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 לאט. אפילו בסגר השלישי כבר ידעתי פחות או יותר על מה אני נלחמת על מים. ולכולם יש עצות. ואימא אומרת לי, תשמעי על המוזיקה קלאסית, ואימא אומרת לי, את חייבת לעשות בשביל עצמך משהו חדש, כאילו כולם אומרים לעשות. עכשיו אני, כל החיים שלי מפוצץ, כאילו, כל... מה ההצלחה שלי בלשבור את האימהות המושלמות? הרי ה... סרטון שהביא למתת, הזה, הסרטון שהביא לנו את הכל, זה הסרטון של ה-so-lome-mama. Mama. שמה לקחתי? את כל הזבל פילטרים האלה של אני זה, אני גם זה, אני גם וגם וגם, אני פה, אני שם. אבל הם עלו בחזרה בקורונה, כי הם, הם חזרו לנצח, את מבינה? תראו, הייתי היום עם... חבל שזה... אתם לא מבינות איזה זכות להיות עם הילדים שלנו. אנחנו בישלנו היום יחד, אנחנו מיינו היום יחד, אנחנו... אנחנו לא! אנחנו לא הרגנו אחד השני היום יחד. הצלחה. אז הם חזרו בגדול, כל הפוסטמות האלו. אני כותבת פוסטים, אני אומר לך, מדם ליבי. עכשיו, באמת, את אומרת שמנחם אותך ש... שאת לא חייבת שבדיקות גם אותי זה ניחם. שאני כותבת, עליך אני יכולה להגיד שאני מרגישה, ואני אומרת לעצמי, טוב, רק את ככה, כי אותי השאירו על האי, כי אנשים חזרו לעבוד, כן? רק הענף שלנו. אנשים כותבות ככה, אני מרגישה בולה, זאת אומרת, טוב. את לא המטורפת היחידה. הרי מה הבעיה הכי גדולה? שהרופאת משפחה שלי עוקבת אחריי. אחת לשלושה חודשים, היא שולחת לי רבי. בואי נדבר עוד פעם על ציפולקס. שולחתי את סילום מסך. רבי, האם זו קריאה לעזרה? אני פה, אני פה, אני פה. ובאיזה משהו, אני לא יודעת להגיד לך למה לא התחלתי ציפולקס. אני לא יודעת. היה לי איזה משפט, הוא מטומטם, כן? הוא כרגלי כאילו, איזה זה שאני אומרת, רבי, את צריכה לעבור את זה ככה, רף, כאילו. כי את כל האימהות, או קשקוש כזה שקבעתי לעצמי. אז אני עוברת את הדבר הזה, וכאילו, ואני לא מפסיקה להילחם כל בוקר בכל החזיתות. אז לקחנו את רויטל, לאימא, פירקנו אותה, שמה בנינו מחדש, אוקיי? ומה קורה בזוגיות? את, את יודעת, מי כמוך יודעת שהתקופות הכי דפוקות בחיים שלי זה חופשת לידה. Mm -hmm. קשה לי, אני לא שמחה שנולדתי אישה, אני עצובה להגיד את זה. אני לא יכולה עם ה... הריון הזה, אני לא יכולה ש... שלושה ימים אחרי הלידה, אני תפורה מהפופיק עד תוך התחת, לצורך העניין, אם כבר אנחנו פה ביום של מילים קשות. מטפטפת חלב, אני תמיד מרגישה כמו בעל חיים, לא זה. וכן, ונדב. מימי, טוב אמי סתם, נותן לי את הנשיקת נקירה הזאת על המצח. וזה, כולו עם האפטר שייף שלו, הולך לעבודה שלו וזה. זה התקופות הכי גרועות שלנו. הוא היה, אני הייתי עם תינוקות בבית, אני רוצה את עצמי. הוא היה חוזר בשבע, הייתי זורקת עליו את התינוק, זורקת, אומרת לו, קח, סתם נכנסת לאוטו ונוסעת לסופרפארם. סתם, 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 נוסעת. הקורונה הזאת... עכשיו, איזה כיף היה בשנים האחרונות. אין, הזוגיות שלי הגיעה לכזה מקום מעולה, בשל. הבנתי שאני לא מחכה לו יותר, הבאתי עזרה, מימשתי את עצמי, הייתי אישה שמחה. באתי בשמחה, הכל זה, ואני זוכרת שכאילו גם ממש כזה לקראת סוף הקורונה, פתאום נדב היה מגיע יותר מוקדם הביתה, פתאום הוא היה, וזה פתאום היה, אמרתי לו, ממש, היה... אחת הטעויות של חיי היה שבפברואר לפני הקורונה, אמרתי לנדב, מרץ יהיה נורא קשה, כי מרץ זה חודש האישה, אז בוא ניקח שלושה שבועות חופש. לקחתי כמו מטומטמת במקום להרוויח עוד זה. לקחתי חופש, ואני אומרת לו, בחופשה שהייתה לנו, אתה יודע, הפכת לבעל שכל החיים רציתי שתהיה. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, מה, אני הכל לא דבר, אני אומרת לו, לא, ממש לא. אתה בא יותר, אתה, אתה מבין סוף סוף מה אני צריכה ממך וזה. ואז באה קורונה, ופשוט זה היה שנה של חופשת לידה. אדוני קם בבוקר ומשאיר אותי בתופת. שאני משתמשת במאית מהמוח שלי, עסוקה בלפרוק מדיח, לעשות מדיח, להרים מדיח, זה, לפרוק וזה, לעשות וזה, זה, להפריד בין ילדים, זה, זה, זה. וזה היה פשוט אחת השנים הכי גרועות שלנו מבחינה זוגית. רק רבנו, רק כעסתי עליו. הוא לא הצליח להכיל את כל האמוציות האלה, את כל הזה, את כל הזה, את כל הזה, והוא יודע שהוא הכי חמוד. אמרתי לו, אני טסה לניו יורק, אם אני עוד שנייה בבית, אין אותי. טוב, תגידי משהו, לא יודעת מה להגיד. סורי, ג'אבקה. באמת תצטערי. אני מצטערת לשמוע שכל כך קשה לך. את יכולה לבוא אליי הביתה. ומה נעשה שם? קודם כל, לא נוריד שערות. די עם זה. ב. נזמין מלא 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 מוולט, וככה תבחרי לך איזה שליח הכי נעים. נזמינו לי אמבולנס. לא, אני לא מחליפה את נדב באיש עם קשתה. זה לא קשור להחליף, מה זה קשור? לא אמרתי להחליף. קצת טופלר. לא רוצה טופלר. שורדי. מותר לך לבכות ולהיות עצובה, כי הכל... אני גם כועסת. את מהמנת, אני כועסת. יופי. אני גם פחות דתייה בעיניי. אוקיי. אני אמרתי לאלוהים. אני אמרתי? יש לי... אוקיי. וואו, ייתכן שיש לי מערכת יחסים עם בורא עולם ברמה של גן טרום חובה. ועדיין... עם הקבא? עם הקבא. אני הודעתי לו באיזה הדלקת נרות שנייה או שלישית. שאם זה ממשיך? שהוא יאכזב אותי. אומייגש. ואם הוא בא איתי ככה לא בטוב, אין בעיה. לא? וואו. לא ידעתי שככה זה עובד אמונה. ככה זה עובד אמונה. אז מה הוא עשה הקבא? הפלרה. מה, הוא עשה הפלה, ואז אני גמרתי איתו לגמרי. וואי, זהו, את והקב"ק כבר לא? לא, אנחנו... את רושם? אנחנו כן קצת, כן. בתה? כאילו, אני מבינה שהוא ציפה ממני להרוג לי... שנייה. למה זה מצחיק אותם? בגלל שאת... כאילו מתייחסת אליו כדמות אנושית. הוא? וגם כאילו, הוא מצפה ממך? שוחחתם? אני עשיתי לו עשר או כן. יש לך סנה? אני מסנה. עשר ובלוק. אני עשיתי לו לא. זה עוקב. וואו, אוקיי. Okay. עכשיו אני רואה שהוא כאילו ניסה להגיד לי, תראי רויטל, איך לימדתי אותך, שממני הפרנסה, וממני הזה, ובאמת אולי לטובת כל המשפחה הזאת היה שעשיתי, שעברתי הפלה. <laughs> באמת? או אולי, אולי. אוקיי. Okay. באמת? כאילו אולי הגוף אמר, הלו, פילס ליק דה הולוקוסט, גדול עליי כרגע. <laughs> כאילו, ואז זה היה, אבל אני אומרת לך, מה? <laughs> זה... מירק אותי בהכול. אני מצטערת שואלי. זה באמת צריך לצער אותך. אני באמת מצטערת. גם אני רואה, לא הצלחנו לדבר. נכון. הרי היינו מדברות כל בוקר, פתאום היינו מגיעות ליום רביעי והיית אומרת לך, תגידי, לא דיברנו כל השבוע. עכשיו, גם לא היה לי מה לספר לך, כי הכל אותו דבר. נכון. אני רוצה להגיד שני דברים, יחידים טובים שקרו בקורונה. אוקיי. אני אגיד, אוקיי. ראיתי את כל סטאר וורס. אחד אחרי השני. תשעה סרטים. שיניים חשוקות, אחותי. היה לך כיף? הטרילוגיה האמצעית... אל תזייני את השכל! את ראית והיה לך כיף. הטרילוגיה האמצעית שהיא הראשונה... כן. שיעמום תחת. אף את טועה ומטעה. למה? אמרנו שהראשונה הכי טובה והאחרונה... כאילו, הראשונה ששודרה. נכון. והאחרונה היא מדהימה, כולל שקמתי למחוא כפיים בפרק מסוים. בסוף של הסוף של הסוף. בעברי. אז זה הדבר הראשון שיצא טוב מהקורונה.

שאני רגילה שיש לנו, כאילו, קודם כל, היית כשהיית מקשבתאי בדרך לאנשהו, ובחזור מאנשהו. נכון, המסכה הייתה נגמרת כשאפילו אם היית באמצע וידוי מאוד חושפני. ואז היית אומרת לי, רגע, רגע, אני חייבת לענות, אני חוזרת, אל תנתקי! ואז הייתי על הקו. עד החיסון, עד הגעת החיסון. ואז כאילו, כזה, או שהיית אומרת לי, אז נורא כיף. אני אוהבת אותך, תחשב עצוב לי שהיה לך קשה. אבל... אוקיי, let me back up. This is a safe space. אין פה עקבה. מותר לקרוא לי. לא, הקבה איטי בכל מקום. כמו השכינה. זו אותה אחת. אלוהימה. כן, אוקיי. ככה זה הדיבור. שולי, אני מצטערת, אני אוהבת אותך. ראית מלא סדרות? יש את הדבר הזה, הפלייליסט הזה שאת רואה עכשיו, פיקי בליינדרס, פיקי בליינדרס, ואנטומיה, ואיזה כיף זה נטפליקס. נכון. אבל היה לך כאב בנטפליקס, ושמעת מוזיקה, ועשו נכון. לך חיקוי בארץ נהדרת. או, oh, וואו. את יודעת מה? בואי נסיים. וזהו, <laughs> כאילו, תרימי לך. טוב. שאני... אני מקווה... <laughs> כן. שלא יהיה לנו פה תוכנית של שנתיים לקורונה. איך אני איתך? <laughs> אני מקווה ש... שנעשה בשנה הבאה שתעשי בינג' למנדולוריה. אין לי דקה משלי? לא. <laughs> אוקיי. <laughs> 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 שולי, אני אוהבת אותך ממש. את לא לבד. כואבת בכאבך. אמן. Wow. חמישה חגישה של אדיקאון לסיום הפרק הזה. יש לך שרדיקאון? זה אפשר לשים דיסק oh, של אבי ביטר. אול ביי מיי סלף. דו וואנה בי. אול ביי מיי סלף. אולי מיי. וואו. נו תביאי עד גב שיש את ה... חופשי זה! זה לגמרי. זה לא דיכאון אבל! אה, חשבתי בדידות, אוקיי. בדידות, אוקיי. נו. אני אוהבת את השיר הזה של I'm a loser baby. אבל מה, זה דיכאון? זה לא דיכאון? איזה שירים? טוב, יש מלא שירי דיכאון של בגראנג'. אני לא מכירה, למשל... תנסי משהו שהקהל מכיר. מה קורה? על מה את מבינה? אני מנסה לשאול מה הקהל מכיר? אפצה את ידיי, תיננה ננה. אומייגאד, מה את שרה? המוכר, זה שאני לא אתם. את הריח. את העם מה? אלוהים. זה שיר של ריטה. מה הוא שיר של טיפת מזל. אלוהי, אלוהי, עד מתי? את יודעת שהיא חזרה עכשיו עובר מי היא? היא באח הגדול, תיגידי, תיגידים, זה אבא בן. אבל היא אימא של מילאל. נכון, זה מטורף למשמע. נכון. איזה עוד שירי דיכאון? יש לה יהודים. היהודים! פתוח יש להם משהו. היהודים... תפשששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששש אז אני לא יודעת למה. בלילות אני לבד. לא שלחת לי אף אחד שיבוא אליי! שב"כ סמך אימפריה, תראו את כל הנקבות נכנסות להיסטריה! מה זה קשור? סתם להרים. ביי. ביי. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות יש מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה, בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה המותנים בבקרת הבנק לפתיחת החשבון.